היי, שלום לקהל סוחרי המטח. אנחנו רוצים להציע לכם הזדמנות להצטרף לשירות חדש וייחודי, חדר מסחר קולי. רבים מכם יודעים מהו חדר מסחר קולי, אך כאן מדובר מעט במשהו אחר. חדרי מסחר קולי קיימים למכביר בארץ. כל בית מסחר למטח מחזיק חדר מסחר קולי מהאנליסטים שלו. כאן מדובר למעשה ממש בהיערכות למסחר ליום חדש, שידורים בזמן אמת מול קהל סוחרים, בעיקר בסוף יום עבודה, שעות הערב או שעות הערב המאוחרות, לעתים שעות הלילה, ופעמים אפילו בשעות הבוקר. המטרה היא להיערך למסחר בזמן אמת ארוך טווח, היכן למקם את ההוראות שלנו, כיצד נפעל, כאשר השאיפה היא להכין את מערכת המסחר שלנו לפוזיציות ולהתרחק מהגרפים. יש כאן למעשה מתכונת מעט שונה, כאשר השעות ייקבעו מפעם לפעם ולא על בסיס קבוע, בשאיפה להתאים את השעות לשעות שבהם מרב הסוחרים כבר נמצאים בבית ומול הגרפים, על מנת שיוכלו ליהנות מהשירות. מה שאנו נעשה, בתחילת כל שבוע נשלח לכם מראש זימונים לשעות שבהם נשדר. במקרה שיהיה אירוע שבו צץ ההזדמנות מאוד מיוחדת בשוק ואנחנו רואים סיבה טובה לעלות בשעות הערב או בשעות הערב המאוחרות לשידור, אנחנו נשלח לכם גם זימון מיידי. כאן לא מדובר בעוד חדר מסחר שמנתח את השוק ומדבר באופן כללי, אלא המטרה לזהות הזדמנויות אמיתיות ארוכות טווח, להערך לטריידים האלה, כניסה עם לידר טרייד, הגדלות, וביום שלאחרי זה או במפגש הבא מימושים והערכות להמשך ניהול הטרייד או טרייד אחר. אנחנו מאוד נשמח לראות אתכם מצטרפים לשירות הזה, שירות מעט שונה ממה שמציעים היום בתי המסחר בישראל, מסחר אמיתי, פרקטי, בזמן אמת, הערכות ליום חדש. תודה רבה לכם ובהצלחה.